לפרק את רשות ההתיישבות הבדואית לאלתר. אנחנו דורשים מראשי הרשויות והמועצות אצלנו בנגב, מרתרן אלגרום וכל מי שנמצא, להחרים, ממש להחרים את מעיין וחבורתו. אי אפשר לשכוח גם את ההתבטאויות הגזעניות שלו כלפי האוכלוסייה הבדואית, שהבדואים גנבי אדמות ואין להם זכויות ואין להם, כאילו, בן אדם כזה לא יכול להיות עם כל הדעות הגזעניות שהוא מחזיק בהם, הוא לא יכול לנהל את הסיפור הזה של ההסדרה ושל ההכרה, כי זה לא ייקח אותנו לשום מקום. הטענות שלנו נגד הרשות, צריך לפרק אותה בכלל, צריך להכיר ביישובים האלה, ואנחנו לא רוצים מישהו, גוף מקשר בינינו לבין הממשלה, אנחנו צריכים התקשרות ישרה לממשלה. שניהם, אורי אריאל ויאיר מעיין, עם המון משאבים והמון כוח, עכשיו מה שהם פועלים, הם מנסים לעשות כל מאמץ לסיים מבחינתם את סוגיית הכפרים הלא מוכרים. איך מסיימים מבחינתם את סוגיית הכפרים הלא מוכרים? זה מוחקים אותם. לוקחים את כל 100,000 האנשים שגרים בתוך הכפרים האלה ומקבצ'צ'ים ומקבצ'צ'ים, או בתוך איזשהו מתחם עירוני שהכפר שלהם יהפוך למשהו עירוני, או פשוט לקחת ולהעביר אלפי אנשים מהכפר לתוך גבולות עיירה קיימת. המאבק שלכם הוא מאבק לא רק על הבית שלכם. המאבק הזה הוא מאבק על הבית של כולנו. כי אם בבית של כולנו תהיה אפליה ותהיה שנאה, אז אין לנו בית. ואנחנו נאבק על הבית שלנו. ואנחנו נעשה מהבית הזה בית צודק ובית שוויוני ומקום לכולנו. זה להיות במדינה שאתה אמור להיות אזרח שלה. לחיות בו כל הזמן, שאתה כל הזמן תחת איום שירשו לך את הבית, אולי יהרגו אותך, אולי יהרגו את הילדים שלך, וחוץ מהבעיות הנפשיות שהם גורמים לילדים שלנו, שהם באים, קמים בלילות ובוכים, ילדים קטנים, הילדות שלי אומרים לי כל הזמן, למה הם הורסים לנו את הבתים? והילדה שלי, כדי לשמח אותי, מתפלל שלא ירשו לנו את הבית. אתה מבין, ילדה בת 4-3 שנים. אני אומרת, אם לא ירסו את הבתים שלנו, אנחנו נשאר כאן. כן, כן, להכרה, לא, לא, להכירה.